מה אנחנו נפרוס פה דבר ראשון? אני אביא. בואי, תחמנית, לא להציץ. נראה אם את זוכרת. מה אנחנו צריכים לפרוס על השולחן? מה שמים? מי יכול לעזור לי? למה אנחנו פורסים על השולחן? לי נראה שמפה. כל הכבוד. רגע, הנה, מילה תפרוס לנו את המפה. אני אפתח לך אותה או שאת לבד? תעזור לך? דליה תעזור לך? סדרי יפה. מקסים. מה עוד צריך אבל? איך עוד נקשט את השולחן? מה נשים עוד? לא. מה זה? פיח. פרחים יפים. קשה, נשים פה באמצע? רגע, אבל... רגע. איך נקבל את השבת קודם כל? קודם כל אמא מדליקה נרות. אז בואי נראה איפה הנרות שלנו. מילה, איך מדליקים נרות? הנה. בבית זה שם הספר. הנה הנרות. הנה. מה נעשה עם הנרות? מה, ככה על השולחן נדליק אותם? אוי. איך נדליק את הנרות? מה צריך? פעמותים. נכון? הנה הפעמותים, אבל אני אדביק אותם רגע עם הגפרור. לא, זה גליה. תראי. חם מאוד, נכון מילה? אש, אנחנו לא... עוד אחד תכף. אחד. ועוד אחד, תודה רבה. הנה, יש לנו פה 2 נרות בתוך הפעמותים. רגע, אז אמא מקבלת את השבת עם הנרות, ומה אבא עושה? מה אבא עושה? אבא מקדש הלאה. אז איך הם שותים את היין? מתוך? איך קוראים לכוס של היין? גביע היין. נכון, אז עכשיו כבר הכל מוכן? כן? אז תחצי מספר 1 בבקשה. תודה. לא, זה אחר כך אנחנו עושים, כי אחרת יש לי מצרחות. איך שהם רואים את זה, כבר זהו.